תחת ידם יצירות מופת מוזיקליות. כן, טוב, זה קצת מצחיק להגיד שלא התייחסנו, כי שמענו באמת את כל השירים הגדולים. אבל לא דיברנו על זה, שאיך יכול להיות שסרטים מצוירים, אולפני סרטים מצוירים, מצליחים לגייס שמות ענק, אלטון, ג'ון, פיל קולינס, איתנו חוקר המוזיקה דודי פטימר. שלום דודי. שלום יובל, שלום איה. שלום. אז אתה יכול להסביר לנו בעצם איך דבר כזה קורה? תראי, בהתחלה זה לא היה ככה בכלל. למעשה, דיסני פעיל כבר משנת 37, הוא מוציא שירים, השיר הראשון יוצא ב-37, לפי הנושא של שלגיהו שבעת הגמדים, ואז למעשה עד מותו של וולט דיסני ב-66, יצאו שירים של דיסני ופסקולי סרטים, אבל אף אחד מהם לא הפך באמת להיט, ובכלל לא נכנס למיינסטרים, לא הושמע ברדיו. זה היה יותר מוזיקאים שנועדו אשכרה לכתוב רק מוזיקה לסרטים, ולא שום דבר אחר מעבר. ומתי זה השתנה? זה השתנה אחרי שוולט דיסני נפטר, אז הם היו בבעיה, הם לא ידעו איך להמציא את הגלגל מחדש, אז הם התחילו לסחור מוזיקאים יותר, איך אני אגיד, במחאות רגילים, יותר פופולריים, שמוזיקה רגילה. אבל למה להם בעצם להסכים? כי דבר ראשון, המחירות של וולט דיסני התחילו לעלות, וזה היה מעין, איך אני אגיד, סימבוליות כזאת לאמן, שתופסים ממנו בעל שם עולמי, שהשיר שלו התפרסם בכל... כל מקום וכל סרט, דורות של ילדים גם יגדלו על השירים שלו. הזכרת את זה שזה ממש מדהים שהשירים האלה משתלבים במיינסטרים. יש לזה איזושהי מקבילה בחברה אחרת, אולפנים אחרים? האמת שוולט דיסני זה בין הבודדים שעושים את זה, כי וולט דיסני הוא למעשה, רק משנות ה-90 הם התחילו להיכנס למיינסטרים השירים. עד אז את יודעת, ניסו, טעו, ניסו ותהייה. סלין דיון הייתה הראשונה שהכניסה שיר למצעד הפזמונים, זה היה ביוטי אנד דה ביסט, ומאז מאותו רגע באו כל האמנים, מה שציינתן, פיל קולינס, אלטון ג'ון וכל אלה, והם למעשה התחילו להתחרות זה בזה, במי מביא שיר יותר טוב, את יודעת, למקום יותר גבוה במצעד הפזמונים, שזה תחרות בריאה, ולמעשה, הקיילום בימים אלה, השירים יותר מפורסמים מהסרטים, אם תשימו לב. באמת, אם כבר הזכרת את היום, מה קורה היום? כי פעם היה לנו באמת את פיל קולינס ואלטון ג'ון, יש לזה משהו, יש לזה מקבילה היום? יש את אמנים כמו אליסה קארה ודינה מנזל שמוציאות שירים, אבל זה מושמע, את יודעת, MTV וזה, אבל זה לא ממש קלאסיקות. קשה להסביר למה, אולי הזמנים השתנו ודיסני מיושן יותר, הסרטים כאילו מיושנים יותר יחסית למוזיקה. בזמנו הרי הלהיט היה, השירים היו שזורים בתוך הסרטים, וכשסרט התפרסם גם השיר התפרסם. היום מוצאים את השיר, אולי יכול להיות חצי שנה לפני הסרט כפרומושן, וזה מאבד את האפקט קצת. כן, למרות שאפשר להוציא מהכלל הזה את Let It Go, נכון? שממש נכנס לכל הפזמונים. כן, ברור, אבל אני מדבר על באופן כללי. באופן כללי, השירים היום מדיסני הם לא הכי מוצלחים, על אף שכל אמן היה מת לשיר שיר של דיסני, ופשוט שיא הקלאסיקות לדעתי של דיסני, זה היה בשנות ה-90, תחילת 2000 ככה, אחרי זה כבר התחיל, את יודעת, לאבד את הטאץ שלו, ואולי מציא את עצמו מחדש עוד פעם. אתה חושב אבל שיש סיכוי שיבוא יום ודיסני יחזרו באמת לכתוב לעתים עם אומנים גדולים באמת כמו אלטון ג'ון ופיל קולינס? אני חושב שכן. זה תמיד בעל אופציה. זה גם עניין של מזל, את יודעת. את יודעת מתי שיר יתפוס, מתי לא. ועובדה שלתתגור תפס, אבל כמה כאלה יש כבר. יש איזושהי נוסחת קסם שגורמת לשירים לתפוס? זה צריכה לשאול את המוזיקאים. אני משער שהם חושבים על שיר שיתאים גם לילדים וגם למבוגרים מן הסתם. שזה קשה ליצור גם מיינסטרים וגם לדבר לקהל שאין לו צורך בהכרח את המיינסטרים. תודה רבה לך. דודי פטימר, חוקר מוזיקה, תודה רבה לך. תודה לכם. ואם כבר דיברנו על שמות ענק, אי אפשר בלי להשמיע את הביצוע המהולל של סלין דיון ל... Tale as Old as Time, מתוך היפה והחיה.